ואתם תמיד אנו אומרים. לא היה מחשב, לא DVD, לא ווי, לא רולר וגם לא סוני פלייסטיישן וגם לא עוד ולא יס ולא ולא ולא, זה לא יכול להיות. מה? איך אפשר לחיות בלי המרוץ למיליון בהישרדות? אני ממש אבל ממש עמומה. אז מה עשיתם? איך שיחקתם ונהניתם? בדקנו, ביררנו, עכשיו אנחנו יודעים, גם כשהייתם ילדים עשיתם כיף חיים. קלאס, 5 אבנים, גוגו, דג מלוח, סוד כמות לא פרה ולסוף. וגם היו שירים מאוד נחמדים ששרתם ורקדתם כשהייתם ילדים. אז קבלו בבקשה מופע שמקודש כולו באהבה רבה לכם ההורים.